ה' אייר תש"ח, 14 למאי 1948. היום ייקח מותקה את המחלקה שלו והסתער על משלט 78. צביקה יחפה עליו, זה יהיה בסדר. שירות הידיעות של ההגנה מסר על התקפה מכיוון מזרח. מוכרחים להתכונן לקבל את פניהם. אליוסקה מאת אורי, תקבל מחלקה ושני ברנים הערב בשבע, נקודה. מודיעים שהיום תוקם המדינה היהודית. 14 למאי 1948. כולם זוכרים את היום הזה. בקיבוצים שליד האזורים המסוכנים נמשכה עבודת הביצורים. גברים ונשים הרגו את גדרות התיל למסך הגנה בלתי חדיר. היו לוחמים שנשאו את חבריהם שוטטי הדם אל בתי החולים, והיו נערות אשר התפללו כי דבר זה לא יקרה לאהובי ליבן. כך זה היה בה' אייר תש"ח, 14 למאי 1948. באזורי האויב נאגרו נשק, ציוד ולוחמים אשר מטרתם הייתה אחת, להשמיד את היישוב הקיים. אך העם נלחם בשיניו. אותו זמן נמשכה ללא הרף התקנת דרך בורמה, אשר הייתה חוט החיים היחיד שקשר בין ירושלים ושאר חלקי הארץ. ביום ובלילה נמשכה אספקת המזון לבירה הנצורה. הזקנים וכל מי שלא יכול היה לשאת נשק נשא על גבו את שקי הלחם. הנשים והילדים עמדו בתורי המים, מחכים בכל רגע לשריקת פגז. ירושלים הייתה רעבה, צמאה ועייפת קרבות. ירושלים עמדה על נפשה בכוחותיה האחרונים. בשביל אחרים ובמקומות אחרים היה זה עוד יום של מלחמה. אבא היה מגויס ובני התשע היו הגברים בבית. בבית הספר למדו באותו יום כרגיל חשבון, תנ״ך, כתיבת הארץ והיסטוריה. אבל באותו יום עמד להופיע שם חדש על המפה, ותאריך חדש עמד להיכנס לספרי ההיסטוריה. היום יוכרז על הקמת המדינה. דגלים לאומיים להשיג אצל ירקוני. ברגע האחרון, הלילה פלישה ממצרים. הלילה פלישה, צבאות ערב פולשים, הטנקים שלהם כבר עברו את הגבול, והיישובים העבריים הרגישו לראשונה את כוח ההלם של צבאות ערב הסדירים. האנשים נפלו מעייפות ויריות, אך הפצועים לא זעקו. והלוחמים הגנו, הלוחמים התקיפו, הלוחמים הסתערו. הזמן היה 5 דקות לפני השעה 12. אך היה זה יום רגיל בתוך המלחמה. למכירה בית חרושת מסיבות גיוס. דירת לוקסוס להשכיר במחיר זול. דרוש פקיד אחראי משוחרר מגיוס. פקודת גיוס וצו גיוס. אבל מי היה משוחרר מגיוס? זה בצד זה לחמו אבות ובנים. כל הארץ חזית. וכל העם צבא. כך זה היה בה' באייר תש"ח, 14 למאי 1948. הפרק היומי בתנ"ך היה תהילים פרק ל'. הרוממך אדוני כי דיליתני ולא שימחת אויבי לי. זמרו לאדוני חסידיו והודו לזכר קודשו. כי רגע באפו, חיים ברצונו. בערב ילין בכי ולבוקר רינה. היה זה יום רגיל בתוך המלחמה. התיאטראות המשיכו להציג, ואלה שהספיקו לקפוץ העירה מן החזית, מיהרו לנצל את שעות הפנאי. יום רגיל בתוך המלחמה. שמחת האב הייתה גדולה.
ואל שמחת האב הצטרפה שמחת העם. בהי באייר תשח, 14 למאי 1948, נולדה המדינה. קרי לפניכם את מגילת היסוד של מדינת ישראל, אשר אושרה בקריאה ראשונה על ידי מועצת העם. בארץ ישראל קם העם היהודי, בה עוצבה דמותו הרוחנית, הדתית והמדינית, בה חי חיי קוממיות ממלכתית, בה יצר נכסי תרבות לאומיים וכלל אנושיים, והוריש לעולם כולו את ספר הספרים הנצחי. לאחר שהוגלה העם מארצו בכוח הזרוע, שמר לו אמונים בכל ארצות פזוריו, ולא חדל מתפילה ומתקווה לשוב לארצו ולחדש בתוכה את חירותו המדינית. מתוך קשר היסטורי ומסורתי זה, חותרו היהודים בכל דור לשוב ולהיחס במולדתם העתיקה. ובדורות האחרונים שבו לארצם בהמונים, וחלוצים, מעפילים ומגינים, הפריחו נשמות, החיו שפתם העברית, בנו כפרים וערים, והקימו יישוב גדל והולך, השליט על משקו ותרבותו, שוחר שלום ומגן על עצמו, מביא ברכת הקדמה לכל תושבי הארץ ונושא נפשו לעצמאות ממלכתית. בשנת תרנ"ז 1897 נתכנס הקונגרס הציוני לכל קריאתו של הוגה חזון המדינה היהודית תיאודור הרצל, והכריז על זכות העם היהודי לתקומה לאומית בארצו. זכות זו הוכרה בהצהרת בלפור מיום ב' בנובמבר 1917 ויושרה במנדט מטעם חבר הלאומים, אשר נתן במיוחד תוקף בינלאומי לקשר ההיסטורי שבין העם היהודי לבין ארץ ישראל, ולזכות העם היהודי להקים מחדש את ביתו הלאומי. השואה שנתחוללה על עם ישראל בזמן האחרון, בה הוכרעו לטבח מיליונים יהודים באירופה, הוכיחה מחדש בעליל את הכרח בפתרון בעיית העם היהודי מחוסר המולדת ועצמאות על ידי חידוש המדינה היהודית בארץ ישראל, אשר תפתח לרווחה את שערי המולדת לכל יהודי ותעניק לעם היהודי מעמד של אומה שוות זכויות בתוך משפחת העמים. שארית הפליטה שניצלה מהטבח הנאצי היום באירופה ויהודי ארצות אחרות לא חדלו להפיל לארץ ישראל על אף כל קשי ומניעה וסכנה, ולא פסקו לתבוע את זכותם לחיי כבוד, חירות ועמל ישרים במולדת עמם. במלחמת העולם השנייה תרם היישוב העברי בארץ את מלוא חלקו למאבק האומות השוחרות חירות ושלום נגד כוחות הרשע הנאצי, ובדם חייליו ובמאמצו המלחמתי קנה לו את הזכות להימנות עם העמים מייסדי ברית האומות המיוחדות. 29 בנובמבר
1947 קיבלה עצרת האומות המיוחדות החלטה המחייבת הקמת מדינה יהודית בארץ ישראל. הכרה זו של האומות המיוחדות בזכות העם היהודי להקים את מדינתו אינה ניתנת להפקעה. זוהי זכותו הטבעית של העם היהודי להיות ככל עם ועם עומד ברשות עצמו במדינתו הריבונית. לפיכך נתכנסנו אנו חברי מועצת העם, נציגי היישוב העברי והתנועה הציונית, ביום סיום המנדט הבריטי על ארץ ישראל, ופוקר זכותנו הטבעית וההיסטורית, ועל יסוד החלטת עצרת האומות המוחדות, אנו מכריזים בזאת על הקמת מדינה יהודית בארץ ישראל, היא מדינת ישראל. שהחל מרגע סיום המנדט, הלילה, אור ליום שבת, ואייר תש"ח, 15 במאי 1948, ועד להקמת השלטונות הנבחרים והסדירים של המדינה, תפעל מועצת העם כמועצת מדינה זמנית, ומוסד הביצוע שלה, מנהלת העם, יהווה את הממשלה הזמנית של המדינה היהודית, אשר תיקרא בשם ישראל. מדינת ישראל תהיה פתוחה לעלייה יהודית ולקיבוץ גלויות, תשקוט על פיתוח הארץ לטובת כל תושביה. מדינת ישראל תהיה מושתתת על יסודות החירות, הצדק והשלום לאור חזונם של נביאי ישראל. תקיים שוויון זכויות חברתי ומדיני גמור לכל אזרחיה, בלי הבדל דת וגזע ומין. תבטיח חופש דת, מצפון, חינוך, תרבות ולשון. תשמור על המקומות הקדושים של כל הדתות, ותהיה נאמנה לעקרונותיה של מגילת האומות המיוחדות. אנו קוראים לאומות המיוחדות לתת יד לעם היהודי בבניין מדינתו, ולקבל את מדינת ישראל לתוך משפחת העמים. גם בתוך התקפת הדמים הנערכת עלינו זה חדשים, לבני העם הערבי תושבי מדינת ישראל, לשמור על השלום וליטול חלקם בבניין המדינה על יסוד אזרחות מלאה ושווה, ועל יסוד נציגות מתאימה בכל מוסדותיה הזמניים והקבועים. אנו מושיטים יד שלום ושכנות טובה לכל המדינות השכנות ועמיהן, וקוראים להם לשיתוף פעולה ועזרה הדדית עם העם היהודי העצמאי בארצו. מדינת ישראל מוכנה
לתרום חלקה במאמץ משותף לקדמת המזרח התיכון כולו. אנו קוראים אל העם היהודי בכל התפוצות להתלכד סביב היישוב בעלייה ובבניין ולעמוד לימינו במערכה הגדולה על הגשמת שאיפת הדורות לגאולת ישראל. מתוך ביטחון בצור ישראל הננו חותמים בחתימת ידינו לעדות על הכרזה זו במושב מועצת המדינה הזמנית על אדמת המולדת, עיר תל אביב, היום הזה, ערב שבת, אייר תשח 14 במאי 1948.